שלום וברוכים הבאים ללא קרינה בשבילך. היום נעבור על התכונות החדשות במד הקרינה קורנט ED88T פלוס ורז'ן 2. הפיצ'ר החדש והפשוט יותר להסברה הוא פשוט שעמד מראה את הדיוטי סייקל של אות הקרינת רדיו בפינה השמאלית התחתונה. התכונה השנייה היא שעמד מסוגל להראות לוג למשך כ-500 שניות, אפילו יותר, במצב קרינת רדיו. כך נראה הלוג במצב קרינת רדיו אחרי מדידה של כמה אותות מטלפון סלולרי. אחרי כמה שניות של ביצוע מדידה ניתן להיכנס למצב לוג על ידי לחיצה על כפתור הולד ומיד אחריו כפתור מוד. כאמור, כך נראה הלוג של כ-30 שניות של מדידה של קרינת רדיו מטלפון סלולרי. לחיצה על נוספת על לחצן מוד תכניס אותנו למצב זום. בשני מצבי הלוג, גם בלוג רגיל וגם בלוג זום, ניתן לראות את מאפייני המדידה, את מאפייני הקרינה, לכל נקודה בה הקרסר, הסמן, נמצא על פני המסך, ומכך להסיק לגבי צורת השידור או אופי הקרינה באותה נקודה. ניתן להזיז את הסמן על המסך בקו המקווקו, ובהתאם אליו השתנו הנתונים, על ידי לחיצה על לחצני לייט ולחצן יוניט, ימינה ושמאלה. כאמור, התצוגה המפורטת נותנת את מצב הקרינה ונתונים על הקרינה בכל נקודת מדידה שבה הקורסור נמצא. בואו נראה כמה מדידות. סריקה של אות וי-פיי מטלפון סלולרי. סריקה של התקני בלוטוף מטלפון סלולרי. שידור של תקשורת נתונים מלכותית בתקן UMTS דור שלישי. עד לכאן הכל נראה פחות או יותר סטנדרטי. בואו נראה איך נראות המדידות האחרונות שביצענו במצב לוג ומצב לוג זום. נכנסנו למצב לוג במצב זום. כאמור, התצוגה המפורטת נותנת את מצב הקרינה ונתונים על הקרינה בכל נקודת מדידה שבה הקורסור נמצא. כך נראה מצב לוג לא בזום של כל האותות שמדדנו עד עכשיו. משמאל לימין, האותות הראשונים שרואים אותם קטנים מאוד זה רעש שנקלט מטלפונים סלולריים, שידור מטלפון סלולריים בתוך מכוניות חולפות ברחוב לידי. האות השני הוא שידור סריקה של וי-פיי מהטלפון הסלולרי, האות השלישי הוא שידור סריקה של בלוטוף מהטלפון הסלולרי, והאות הרביעי האחרון בצד ימין, הארוך יותר, הוא בעצם שידורי תקשורת נתונים מהסלולרי בתקן UMTS. תודה שצפיתם ולהתראות בפעם הבאה.